הוא קנה אותם בזול, הן היו מלאות בחול, הוא ניגע אותם בספיר כל שעתיים, האכיל אותן מרק, כשהגיעו הוא שתק, הוא לקח אותן לסרט כל יומיים. אבל יום אחד הוא קם, עדיין מנונם, חיפש למגפיים בארון, ובמקום שהן היו, רק 4 נשארו, שסיפרו לו את הכל בהיגיון. שנעליים קונים מהר וגרביים לא חסר, אך מגפיים ומכנסיים שתמיד קונים קומפלט, קשה מאוד להשיג אותם כעת. נגדי נגדי גיטרה, נגדי נגדי גיטרה, לדרכו יצא יחף, מצונן וגם עייף, וכולו מודע לעומק הצרה. כששאל עובר ושב, אם ראה את מגפיו, רק מתוך נימוס נשמיט את התשובה. ברוך טל בכפר ועיר, במצב מאוד שביר, הדיפרסיה במוחו השתוללה. כשפנה חסר אונים, למדור חיפוש קרובים, התרגז עליו פקיד הקבלה. נעליים קונים מהר וגרביים לא חסר, אך מגפיים ומכנסיים שתמיד קונים קומפלט, קשה מאוד להשיג אותם כעת. ליד חווה, שם מילת המניעה, הוא גילה עקבות שלא נעשו מזמן, ופתאום בין השיחים הוא שמע שם לחשושים בזרועות, בחור אחר ראה אותה, לא ידעו מה לעשות, אם לצחוק או רק לבכות, מה שלא יהיה הוציא את המטפחת, את ההוא לצד בקרב ושלף את האקדח שירה עליו כדור אחד בתחת. נעליים קונים מהר וגרביים לא חסר, אך מגפיים ומכנסיים שתמיד קונים קומפלט, קשה מאוד להשיג אותם כעת. אז ההוא אמר סליחה, הוא קיבל את הסליחה והלך הביתה בלי לעשות חוכמות, ומאז ועד היום גם בגשם גם בחון הן תפורות אצלו ישר לעצמות. נעליים קונים מהר וגרביים לא חסר, אך מגפיים ומכנסיים שתמיד קונים קומפלט, קשה מאוד להשיג אותם כעת. ואם אתה לא